La pirámide en full semech Quetzalcoatl. Inehu. הנחש עם הנוצות שמושך לכאן משוגעי חייזרים מכל העולם. כאן רואים את האנשים שירדו מהשמיים, הם האלים. הנה, וזה ממשיך עוד ועוד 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 ועוד. ולמעלה יש את ה... מה זה? אלה האסטרונומים שהגיעו מכל מיני מקומות. כל מיני מקומות הם הגיעו כדי לחשב כל פעם את לוחות השנה. הנה רגע, נלך לאחד שאני מכיר כבר. הנה אחד שאני מכיר. הבחור הזה פה למעלה. יש איזה זום פה? איפה הזום? הבחור הזה למעלה זה אסטרונום, ויש לידו שתי שמשות. זה אומר שהוא בא ממקום השווני. ויש פה אחד שמחזיק, שיש לו יד ונהר. זה אומר שהוא בא ממקום של מים. כנראה שזה הקפולקו. וככה זה ממשיך, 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 ממשיך. הנה, ועכשיו אני הולך לתפוס את כולם. ביי ביי.